האלה שעבדו עלינו שיש לנו כדור. אני אומר, אם יש כדור, אני רוצה שתצלם לי, הרי יש להם לוויינים מבחוץ, נכון ליאור? לוויינים, לוויינים, 55,000 קילומטר, מלא לוויינים, נכון? אני רוצה שתצלם, אוסטרליה זה נמצא פה, אני רוצה לצלם ספינה הפוכה, מה הבעיה? אתה צלם מהלוויין, אתה רואה אותו הפוך, נכון? את כל המדינת אוסטרליה? צלם אותו הפוך, או צלם לי מטוס שטס עכשיו בצורה כזאת. נכון, הם טוענים שאתה נמצא בארץ, אז אתה אצלך כל מקום זה ישר, בסדר. אז תצלם לי מרחוק, כמו שאתה מצלם לי את אוסטרליה, הרי שהכדור, רואים כדור, יש למישהו את התמונה של כדור, כדורגל רגע להביא לי? אני רוצה להראות לכם את זה. ש... מה, כמו הארץ? דוד, אתה מבין מה אני אומר, רבי דוד? אתה יודע, מה זה הוא אמר, לא, אתה יודע, נתקע כזה, מה יש לו להגיד? תראה לי, תוכיח לי, תראה לי מישהו אחד שוחה בים, צלם לי אותו עם לוויין, שוחה הפוך, זה מה שאני מבקש. אתה יכול להראות לי אותו? מה, באמת? תכף, זה הרי הראשונה. לא אתה, אני מגלה לכם את השקר שלהם, לאט לאט אני גם, אתה יודע, זה מלעיט אותי ככה, זה מחמם אותי לשיעור. תן לי רגע. מה, זה הרב כזה? כן, זה ה-CGI, כל ה... אני יודע, כל זה, אני חד מחשב. בכל אופן, פה, הם עכשיו מצלמים את זה, זה מהלוויין, נכון? נכון במציאות שאתם רואים זה הפוך? הרי זה הפוך, נכון? מישהו פה עכשיו נמצא למטה, הולך עם הראש כלפי מטה, נכון? אז מה ביקשנו? ביקשנו שתראו ספינה הפוכה. הרי כמו שאתה מצלם שזה הפוך, תצלם לי משהו הפוך, משהו שנוטה כלפי מטה. ספינה שנמצאת פה למטה, היא עכשיו הרי שעתה פה, נכון? רואים? אתם מצלמים. צלם לי אותו רק הפוך, מה הבעיה? באמת, אני אומר דבר נכון או שיש לכם קושייה על זה? אבל לא, אבל יגידו לך כוח משיכה. לא, כוח משיכה זה מי שנמצא פה, לא מי ש... יגידו, אז הוא... אתה עכשיו כביכול הפוך. אתה בתחתית כאילו שלך. הם צלמים שזה הפוך. זהו, זה הבנתי. כן, צלם. אז עוד אחד מהשקר. עוד אחד מהשקר. ודרך אגב, תן לי פה, יש סרטון, לא יודע מתן, יש ריסוסים מהאוויר, נכון? ויש ריסוסים גם מהרצפה. ריסוסים, יש את המרססים, ויש ריסוסים מהרצפה. למה שלחתי לו היום? אתם יודעים מה זה ריסוסים מהרצפה? מה זה ריסוסים מהרצפה? יש מכונות, מכונות בגודל של בית הכנסת, מוציאות אוויר, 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 ובתוך האוויר הזה יש גשם. ומזה בא גשם. אתם קולטים? נאסא משחקת את אלוקים. וזה כל זה שותפים לזה המדינה, האסטרונאוטים, כולם ביחד. זה שאנחנו נבין את זה, זה שנתעלם מהתקשורת, נתעלם מהממסדיות הזאת, אנחנו נצליח.